Shalom, Shalom band, but uh, only one advice to Silvan. Silvan, uh, my advice before your huge project, one small project, bring uh, Real Madrid in Barca Super Classica to Israel. I think you will become a hero of Israeli people. תודה רבה לך, Thank you very much, you. Uh, Minister ליברמן. אז mm -hmm. שאלה ראשונה, התקציב יעבור בעוד כמה שבועות? יש את הרופאים, יש את uh, מפלגת העם, יש עוד קבוצות אינטרסים? יש הרבה, הרבה מאוד אתגרים, אבל אין ספק שהתקציב יעבור. אנחנו לא רק נעביר את התקציב, אלא נעביר תקציב הכי חברתי והכי... הייתי אומר מהפכני, לפחות מאז שאני זוכר את כל תקציב המדינה. זה לא מה שאומרים בליכוד על התקציב הזה. תראה, תפקידה של אופוזיציה לבקר, והם עושים את תפקידם ואין לי שום טענה. אבל כשאני מסתכל על העובדות, כולל אני שמעתי את יושב ראש בנק דיסקונט על הבנקאות פתוחה, אין ספק, לא היה תקציב שכלל 42 רפורמות, שינויים מבניים, חקיקה פיסקלית, וזאת ממשלה שקיימת פחות מארבעה חודשים. אני בכלל רוצה להדגיש מה תפקידנו באותה קואליציה הקטנה של 61. התפקידה של ישראל ביתנו זה להבטיח יציבות וצמיחה. זה התפקידנו המרכזי, ואנחנו אכן לקחנו uh, כל מיני צעדים, צעדים לפעמים לא פופולריים, צעדים קשים, אבל אין ברירה. אם אנחנו רוצים להבטיח פה צמיחה לטווח ארוך, אנחנו חייבים ללכת בדרך אז, שאנחנו אז הולכים. אז בנקודה הזאת, בנק ישראל לאחרונה השאירה את הריבית מאוד נמוכה. אתה דורג מאינפלציה? מעליית מחירים? תראה, קודם כל צריך להבין, אנחנו חלק מעולם הגלובלי והריבית בעיקר נקבעת על ידי הפדרל. Mm -hmm. כשהאמריקאים יעלו את הריבית, גם כל העולם יצטרך להעלות את הריבית. כרגע, כל עוד הפריים הוא כל כך נמוך, כמעט אפס בארצות הברית, גם האחרים בסופו של דבר מתיישרים. מה שקצת מטריד זה הפער בין האינפלציה לאותו פריים אפס בארצות הברית וצריך לעקוב. אמנם שמענו שב-22 אין כוונה להעלות את הריבית, אבל עדיין אנחנו צריכים להיות זהירים ולקחת בחשבון שהכל יכול לקרות ואין ספק שפה תפקידו של בנק ישראל, מפקח על הבנקים הוא מאוד מאוד קריטי. יהיה גם עליית מיסים לאזרחי ישראל בשנים הקרובות כדי גם לכסות את הגירעון וגם לא... לשלם על כל מיני תשתיות? אין לנו בעיה לא עם הגירעון, אין לנו בעיה עם מימון תשתיות. אנחנו מנסים באמצעות כל מיני צעדים פיסקליים לשנות התנהגות של הציבור או התנהלות. תראה, כרגע שוק הנדל"ן רותח וצריך לקרר אותו. ואם גם אנחנו ננקוט צעדים, זה לא כדי לגבות מיסים, אלא כדי לקרר זה כמו לשפוך מים קרים על מה שהוא רותח. אותו דבר לגבי, למשל, המיסים שאנחנו החלטנו להטיל על השימוש בפלסטיקים. שימוש בפלסטיקים בכלים חד פעמים במדינת ישראל פחות או יותר פי ארבע, יותר גבוה מאשר באיחוד האירופי. אז חלק מהתנהגות הציבור אתה משנה באמצעות צעדים פיסקליים, זה לא נועד לגביית המיסים. אם אני לא טועה בעניין הפלסטיק, הרבה מזה... משתמשים בו במגזר החרדי, הם כבר זה לא, זה הם, הם ממילא לא כאלה חברים שלך. זה ואמרת זה... לאחרונה שאיילת שקד, דובר על כך שהיא רוצה להכניס את החרדים לממשלה. אתה אמרת, לא יקרה. תראה, קודם כל צריך להבין שאיכות הסביבה היא שייכת לכולם. האתגר של איכות הסביבה הוא לחילונים ולחרדים, לעולים, לוותיקים, ולכן זה לא קשור לחרדים, פשוט... יש בעיה קשה עם כל השינויי האקלים, עם כל הפגיעה המתמשכת באיכות הסביבה, וזה נועד לשפר את מצבנו בתחום הזה ולא לפגוע בקבוצה כזאת או אחרת. ולגבי כניסה באופן פוטנציאלית. באופן כללי ישראל ביתנו הבהירה גם לפני הבחירות. אנחנו רוצים ממשלה שהיא תדאג קודם כל לאלו שמשרתים בצה"ל. עושים מילואים, עובדים ומשלמים מיסים. זאת הייתה הקבוצה הכי מקופחת לאורך כל השנים של ממשלות נתניהו. אצל נתניהו העדיפות הייתה קודם כל למצביעי יהדות התורה וש"ס, והם קיבלו הרבה הטבות על חשבון אותה אוכלוסייה שהיא באמת סוחפת על גבה את כל המדינה הזאת, ולכן קודם כל צריך לדאוג לאלו ש... משרתים, משלמים מיסים, עושים מילואים וזה, ולכן אנחנו רוצים ממשלה כזאת בדיוק כמו שהיא קמה. אוקיי, okay, אז ממשלה כזאת בדיוק כמו שהיא קמה, יש ראש ממשלה עם שישה מנדטים. זה אפיזודה חולפת, או שזה משהו שעדיין תראה, יכולה להיות איתנו בהמשך? קודם כל זאת ממשלה מתפקדת, זה מה שחשוב. אין את המאבקים בלתי פוסקים. לא, אין את העימותים פנימיים כמו שאנחנו היינו רגילים מתקופת נתניהו. אז תסביר לי מה קורה, אתה היית שר הביטחון, מה קורה עכשיו בין שר הביטחון לראש הממשלה? כל יום זה עוד עקיצה מצד אחד לשני. יש הבדל גדול. יש מתיחות, מתיחות לא יכולה להיות טוב. תראה, הפוליטיקה וקואליציות מורכבות זה לא מועדון חברים קרובים. ברור שיש שם אינטרסים ויש חיכוכים, אבל אין מאבקים. שם ראינו ממש מאבקים. אז יש הקיצוץ ויש חיכוכים ויהיו, אבל זאת ממשלה מתפקדת. ואף אחד לא מפריע לשני, ושר הביטחון עוסק בביטחון, ושר החוץ עוסק במדיניות חוץ, ושר האוצר בנושאים כלכליים. אין פה מאבקים. אין פה, כמו פעם הקודמת, כמו שהיינו רגילים, ש... ראש הממשלה מתערב אצל כולם, מנסה להזיז את כולם ולהכתיב לכולם את המדיניות והצעדים שצריכים לנקוט פה. להפך, נותנים גיבוי לכל שר בתחומו, וזה ההבדל הגדול, עם כאלה... כל העקיצות ועם כל החיכוכים. יש כאלה שאומרים שיש ליברמן חדש. פעם היה ליברמן שהיה מאיים להפציץ כל מיני מקומות, או עכשיו זה ליברמן ממלכתי. מדבר כרגע... על נושא שלא במשרד האוצר, לא נכנס לנושאים אחרים. תמיד, לנושא תמיד קודם מביר... כל, תמיד דיברתי בנושאים שהם קשורים אליי. Mm -hmm. גם כשר הביטחון, אז דיברתי על ביטחון. כשר החוץ, כשר החוץ. כשר האוצר אני מתמקד אך ורק בכלכלה, וכדאי מאוד כרגע להבין שהאתגר הגדול שלנו זה התקציב. פעם אחרונה הצבענו על התקציב במרץ 2018. ומאז לא התקיים שום דיון אמיתי, לא על התקציב ולא על הרפורמות, לא על הפריון, לא על תעסוקה וכרגע אנחנו חייבים לקיים את הדיון הזה, והוא מתקיים. ודבר הכי חשוב, ברגע שמעבירים את התקציב, זה מסר ברור גם לכלכלת ישראל, גם לקהילה עסקית, גם לעולם הגדול והפתוח. ולכן כרגע העברת התקציב זה האתגר הכי חשוב שאנחנו מתמודדים ואנחנו נעמוד באתגר אז הזה. אז אתה אמרת, היית גם שר חוץ, היית שר ביטחון, עכשיו אתה שר האוצר, ראש ממשלה, זה הבא? תראה, אנחנו מתכוונים לקיים את הממשלה הזאת ארבע וחצי שנים, ואנחנו עדיין לא ארבעה חודשים. ולכן בואו נתמקד. צריך להתכונן. צריך עקרונית להתמקד בכל מה שאתה עושה, וקודם כל צריך... להוכיח שהממשלה הזאת והקואליציה הזאת אכן uh, מתפקדת ועושה דברים טובים למען אזרחים. ולכן אני מניח שאחרי התקציב אנחנו נוכל באמת לקחת פסק זמן, אתה יודע, קצת uh, להסתכל מסביב ולעשות הערכות. כרגע זה נראה טוב. אז וגם, יכול להיות. ואני רוצה להתמקד ב... נתונים באמת פיננסיים אובייקטיביים, הפרמטרים הכי חשובים. אם אני לוקח ארבעה פרמטרים, נניח נפח הפעילות בכרטיסי אשראי, אני מסתכל גם על הדוחות הרבעונים של החברות הישראליות הנסחרות בבורסה, אני מסתכל על הנפקות חברות ישראליות שם בארצות הברית, בניו יורק, מאז תחילת השנה. ההנפקות היו יותר מ-120 מיליארד דולר. אני לוקח גם נתון כמו, אתה יודע, מאזן התשלומים. כלומר, כל נתון אובייקטיבי כן. שאני לוקח, אני רואה גביית מיסים, גביית מע"מ, כל פרמטר אובייקטיבי שאנחנו לוקחים, אז יש עלייה. אני חושב שזה היה חלק מאותה החלטה אמיצה, הכי אמיצה שהממשלה הזאת קיבלה. לא לסגור את המשק. Okay. אני רוצה להזכיר שראש השנה, לפני שנה, היינו תחת היינו סגר. היינו בסגר, נכון. ואמרנו, פה החלטה לא פשוטה, אני זוכר כל הלחצים וכל הלבטים. האם להשאיר את המשק פתוח או ללכת לסגרים? אוקיי. Okay. וההחלטה הזאת הוכיחה את עצמה. תודה רבה. לך, אדוני שר האוצר אביגדור ליברמן. Thank you very much, Minister ליברמן.